שלום, כאן גבי עם סרטון נוסף, והפעם איך ניתן לקחת תיאור מילולי של מערכת שאנחנו רוצים לממש, לבנות מהתיאור המילולי תרשים זרימה, ומהתרשים זרימה לתרגם את זה לקוד לבקר ארדואינו. אז בואו נתחיל. אז המטרה של הסרטון הזה, היכרות ותרגול עם תהליך עבודה שהוא מומלץ מבחינתי, שבו אנחנו מתרגמים תיאור מילולי של מערכת בקרה לתרשים זרימה ובסוף כותבים את הקוד. למה חשוב להתרגל לעבוד בצורה הזו? כי הרבה מאוד תלמידים שתכנות זה לא הצד החזק שלהם, נכנסים לבלקאוט שהם מנסים לחשוב על כל המערכת בבת אחת ועל כל התוכנה, והם לא מצליחים אפילו להדליק נורה פשוטה. ואם אנחנו נראה פה את התהליך הזה שבו אנחנו עושים תרגום, ואנחנו בעצם מתרכזים בצורה אחת בתוך התרשים זרימה לתרגם אותה ולא את כל התוכנית, זה יקל מאוד את התהליך ויעזור להם להתמודד. אז המערכת שאני בחרתי להדגים עליה זה מערכת נסיעה לאחור ברכבים, זה מערכת ישנה, היום כולם כבר עם מצלמות והכל, אבל מה שאנחנו רואים פה, יש לנו כאן איזושהי תצוגה שנמצאת בדרך כלל מעל המראה של הנהג, עם נורות צבעוניות, עם תצוגה מספרית של המרחק, יש כאן חיישני מדידת מרחק ואיזשהו בקר. והאופן שבו המערכת עובדת, היא מופעלת רק כאשר הנהג משלב להילוך נסיעה לאחור, לרוורס. בדרך כלל המתקינים מה עושים? מחברים את לבקר את הנורת רוורס של הרכב. זה אומר שכשאני משלב רוורס, הנורה נדלקת, נורה לבנה כזו. אז רק כשהיא מקבלת מתח, הבקר מקבל מתח והוא מתחיל את העבודה שלו. עד אז הוא מתעלם מהמדידות ולא מדווח שום דבר. אז ברגע שהמערכת זיהתה שילוב של הילוך נסיעה לאחור, היא מתחילה לבצע מדידת מרחק. היא מציגה את הערך של המדידת מרחק על התצוגה. לפי המרחק הנמדד היא מדליקה פה נורות צבעוניות. ירוק זה מרחק גבוה, בטוח, אדום זה מרחק קרוב מסוכן, יש גם זמזם שמשמיע צפצופים בקצב הולך ועולה ככל שהמרחק קטן, וכמו שאמרתי גם התצוגה מוצגת פה כמו שאתם רואים במטרים, עם מקום אחד אחרי הנקודה זה אומר דיוק של עשרות סנטימטרים. אנחנו נדמה את המערכת הזו באופן הבא, יהיה לנו שלוש נורות לד, ירוק, צהוב ואדום, יהיה לנו זמזם, יהיה לנו מפסק שמדמה את השילוב לאחור, אנחנו נדפיס ערכים למסך הסיריאלי. אז בואו נתחיל בתהליך. לפני שנתחיל בתהליך, אנחנו נרצה דבר ראשון לתרגם את התיאור המילולי שתיארנו הרגע לתרשים זרימה. נזכר בזריזות איך עובדים עם תרשים זרימה. אז אנחנו עובדים עם ארבעה רכיבים בסיסיים. יש לנו את האליפסה שהיא מציינת את נקודת ההתחלה ואו הסיום של התרשים. בתרשימים מאוד מורכבים שמתפרסים על הרבה עמודים לפעמים קשה לזהות איפה ההתחלה והסיום, לכן אנחנו מסמנים את זה באליפסה. מקבילית זה קבלת מידע מחיישן. כל חיישן, אם זה כפתור, אם זה חיישן מדידת מרחק, מדידת טמפרטורה וכולי וכולי. ואנחנו פשוט כותבים בתוך המקבילית מה המידע. מדוד מרחק. מדוד עוצמת אור. ובדרך כלל סמוך מאוד למקבילית, אחרי שאנחנו מקבלים מידע מהחיישן, אנחנו עושים עיבוד מידע. עיבוד מידע זה מעוין, תנאי if, שבודק את הערך הרצוי מול הערך הרצוי. יש לו שתי יציאות, אמת ושקר, אמת אם התנאי התקיים ושקר אם התנאי לא התקיים. והיציאות האלה מובילות אותנו להמשך התהליך, תכף נראה.
ומלבן זה תיאור של פעולה. תיאור של פעולה זה הדלקת נורה, הדפסה לאיזושהי תצוגה, השמעת קול, סיבוב מנוע וכו' וכו'. אז בואו נתחיל בבניית התרשים. האופן שבו אנחנו נבנה את התרשים, אנחנו נראה את התיאור המילולי בצד אחד של המסך, ואיך זה נראה בתרשים. אז הדבר הראשון שכתוב לנו בתיאור המילולי זה המערכת מופעלת רק עם שילוב הילוך נסיעה לאחור. אז אתם רואים יש לנו פה את האליפסה של ההתחלה. אם אומרים לי שהמערכת מופעלת רק עם שילוב ההילוך, אני צריך לזהות את השילוב. ואמרנו שאנחנו נשתמש בכפתור טוגל כדי לזהות האם היה שילוב או לא היה שילוב. אז הדבר הראשון אני אעשה קריאה של הכפתור. ואם הכפתור נלחץ, אז אני אדע איך להמשיך. כמו שאמרנו, בדרך כלל המקבילית והמאויין יופיעו בסמיכות על התרשים. שלב הבא. אם המערכת הופעלה, כלומר הלחצן שלי נלחץ או אני בהילוך רוורס, אז הוא אומר, תבצע מדידת מרחק. אז אתם רואים, האם הכפתור נלחץ? אם הוא לא נלחץ, הוא חוזר חזרה לפה. הוא באיזשהו לולה כזו קטנה, שכל הזמן הוא קורא את הכפתור, עד שהכפתור נלחץ. ברגע שכפתור נלחץ, התשובה היא כן, ואז הוא הולך לכאן ומבצע מדידת מרחק. אחרי שהוא מדד את המרחק, הוא מבצע כמה פעולות. הוא מדליק את הנורות הצבעוניות בהתאם למרחק שנמדד, הוא מזמזם והוא מדפיס. אנחנו כרגע נתרכז בנורות, אז אנחנו אומרים ככה. מרחק מעל מטר, נורה ירוקה דולקת וזמזם שקט. אז אתם רואים, אחרי שמדדתי את המרחק, אני שואלת, האם המרחק גדול ממטר? אם כן, הדלק נורה ירוקה בלבד. אם לא, תכף אנחנו נראה. אז זה שלב הראשון. אם המרחק לא מעל מטר, זה אומר שהוא קטן ממטר. אז הבדיקה הבאה היא תהיה אם הוא בין חצי מטר למטר. אם הוא בין חצי מטר למטר, אז נורה צהובה דולקת, זמזם פועל בקצב של אחד לשנייה. אז אתם רואים, קיבלתי פה תשובה שהוא לא גדול ממטר, זאת אומרת הוא קטן ממטר, אז אני עכשיו בודק האם הוא בין חצי מטר למטר. אם כן, הדלק נורה צהובה, זמזם אחת לשנייה. יפה. ומה אם לא? אם הוא לא בין חצי מטר למטר, זה אומר שהוא קטן מחצי מטר. אז אם אנחנו נסתכל פה על התרשים, אנחנו נראה שהתשובה לא הולכת להנחיה פה. נורה אדומה מהבהבת וזמזם פועל בקצב של אחת לחצי שנייה. אז הוא אומר לי, אם המרחק קטן מחצי מטר, הבהב נורה אדומה וזמזם אחת לחצי שנייה. וכל הפעולות האלה אחרי הזמזום וההדלקה, אתם רואים, כולם חוזרים פה למעלה, התצוגה מציגה את הערך, הדפס מדידה למסך, והם חוזרים חזרה לקריאת כפתור נסיעה לאחור. למה לכפתור נסיעה לאחור ולא למדוד מרחק? יכול להיות שאנחנו, זאת אומרת, אני חוזר לפה ולא לכאן. כי יכול להיות שאני תוך כדי הנסיעה לאחור, הפסקתי את הנסיעה לאחור, ועכשיו אני נוסע קדימה. אם אני אחזור פה למדידת מרחק, הוא לא ידע שאני הפסקתי את הנסיעה לאחור, והוא יישאר פה באיזשהו לופ אינסופי. ולכן אני חוזר לקריאת כפתור נסיעה לאחור, כדי לוודא שאני עדיין בנסיעה לאחור, ורק אם אני בנסיעה לאחור אני צריך לבצע מדידה. אז זה התצוגה. עכשיו בואו נראה איך אנחנו מתרגמים. באותו אופן כמו שעשינו בבניית התרשים, היה לנו תיאור מילולי מול התרשים, אז עכשיו יהיה לנו התרשים מול הקוד. אבל הקוד, החלק הראשון של הקוד, הגדרות משתנים וסטאפ, הוא לא קשור לתרשים. אז זה יש לנו פה, אתם יכולים לראות, יש לנו שלוש נורות אדומות, שלוש נורות לד, Red, Yellow ו-Green, הגדרתי להם משתנים לפי מספרי החיבורים שביצעתי. יש לי
פוש בטן או טוגל, שזה אותו דבר לצורך העניין, הגדרתי לו משתנה לפי מספר החיבור, והגדרתי פה משתנה PB State, שזה בעצם מצב הכפתור, האם לחוץ או משוחרר. הגדרתי פה את טריג ואקו, שזה שני החיבורים של החיישן מדידת מרחק אולטרסוני, ושני המשתנים של המדידה של הזמן שמחזיר לי התוכנית, והמרחק בסנטימטרים, והגדרתי גם פין לבאזר. באופן מתאים, אתם רואים יש לי פה 4, 7 שורות דיפיין, יש לי 7 שורות פין מוד. תזכרו את זה, 7 שורות דיפיין למספרי פינים, 7 שורות פין מוד. וכולם בהתאמה, הנורות red, yellow, green הם output, הפוש בטן הוא input, הטריג הוא output, האקו input והבאזר output. יש לי פה התחול של התקשורת, כי אמרנו שאנחנו רוצים להדפיס למסך את הערכים, ואני גם מבצע התחול של הנורות, אני מקבע את כולן בהתחלה. אני מניח שזה המצב ההתחלתי שלהם. אז החלק הזה הוא לא קשור לשום דבר, זאת אומרת, אם אתם יודעים איזה רכיבים יש לכם ולאיזה פינים חיברתם אותם, אתם יכולים לעשות את זה באופן אוטומטי. ועכשיו נגיע לתרגום הקוד. אז הצורה הראשונה שיש לנו פה זה מקבילית שכתוב בה קריאת כפתור נסיעה לאחור. אז מקבילית קבלת מידע מכפתור, דיגיטל ריד. את מי אני קורא? את הפוש בטן, ושומר את זה לתוך PB State. אתם רואים? צורה אחת מתורגמת לשורה אחת בקוד. אני לא צריך להטריד את עצמי בכל התוכנית ומה אני עושה. אני עכשיו מתרגם צורה צורה, אוקיי? הלאה, בואו נתקדם. הצורה הבאה, האם הכפתור נלחץ? If PB State שווה שווה היי. פתחתי פה סוגריים מסולסלים, שתכף יבואו הפקודות של מה קורה אם כן. אז מה קורה אם כן? מדוד מרחק. אז אתם רואים, אחרי, אם זיהיתי שהוא היי, יש לי פה את הפקודות של מפעילות את החיישן האולטרסוני. יוצרות את הגל קול, מודדות את הזמן עד שההד חוזר, ומחשבות את המרחק בסנטימטרים. אחרי שמדדתי את המרחק, צריך לבדוק האם המרחק הוא בתחומים. האם המרחק גדול ממטר? הנה, if distance גדול מ-100. 100 סנטימטר זה 1 מטר. ופה בין שני הסוגריים המסולסלים האלה של האיף יבואו הפקודות מה לעשות אם כן. מה לעשות אם כן? הדלק נורה ירוקה בלבד. הנה, הדלק את הנורה הירוקה ותחבא את שתי הנורות האחרות. למה חשוב לחבות את הנורות האחרות? כי אם אני רק אתן פקודות של הדלקה ולא יהיה לי פקודות של כיבוי, אז הנורות יישארו דולקות ואז אני לא יודע מה המצב האמיתי של המערכת. אז הדלק נורה ירוקה, אם כן. בואו נמשיך. האם המרחק בין 50 ל-100? אז אתם רואים, אני עושה פה else if. למה else if? כי אם התנאי הקודם לא יתקיים, הוא יבוא לפה. אם הייתי עושה רק if, יכול להיות שהתנאי הקודם היה מתקיים, והוא היה בא לבדוק גם את זה, וזה סתם בזבוז של זמן מיותר. של התוכנית. אומנם לא מרגישים את זה, אבל זה כתיבה, כשיש לי איזשהו ערך מדוד שמוגדרים עליו יותר משני מצבים, כן? שני מצבים זה if else. אם יש לי יותר משני מצבים, אני בדרך כלל אשתמש ב-if else, if else, if else, if else, לפי כמות המצבים השונים. אז אצלנו יש כאן שלושה מצבים, יש גדול ממטר, בין מטר לחצי מטר וקטן מחצי מטר. אז else if distance גדול מ-50 וגם distance קטן מ-100, מה לעשות? הדלק נורה צהובה וזמזם אחת לשנייה. אז הנה, קיביתי את הנורה הירוקה, הדלקתי את הצהובה, קיביתי את האדומה והפעלתי את הזמזם לשנייה. בתדר 4000. הפקודה טון מאפשרת לי להפעיל את הזמזם בתדרים שונים. אז הפעלתי תדר 4000 למשך שנייה ואז השתקתי אותו. מה קורה אם המרחק הוא לא בין חצי מטר למטר? מן הסתם הוא יהיה קטן מחצי מטר ואז הוא ילך פה למטה, ללא. אז
בגלל שהתנאי הראשון לא התקיים, הוא לא גדול ממטר, והוא לא בין חצי מטר למטר, אז הברירת מחדל היא רק else. אני לא צריך פה else if, כי אין לי מה לבדוק. אני כבר בדקתי פעמיים שהוא לא גדול ממטר, והוא לא בין חצי מטר למטר, מן הסתם זה אומר שהוא קטן מחצי מטר. אז זה המשמעות של ה-else. מה עושים? הבהב נורה אדומה בלבד, וזמזם אחת לחצי שנייה. אז הירוק והצהוב קבועים, הדלקתי את הנורה, הפעלתי את הזמזם, המתנתי חצי שנייה, קיביתי את הנורה, קיביתי את הזמזם. וככה זה יימשך. מה עוד קורה פה בתרשים? עברנו פה על כולם, חוץ מהדפסת המדידה. אז הדפסת המדידה היא באה אחרי כל המדידות מרחק, תבוא הדפסת המדידה. וזה כל התוכנית שלנו. ראיתם שאנחנו הלכנו צורה צורה, אז אם זה if זה שורה אחת, ואם זה מדוד מרחק אז היה לנו כמה שורות מדידה, ואם היה לנו פה גם להדליק נורה וגם זמזם, אז היה לנו פה פקודות בהתאם. אבל אני כל פעם, הראש שלי מתרכז רק בצורה אחת, איך אני מתרגם אותה. הדלק נורה צהובה בלבד, אז הנה, יש לי פה הדלק נורה צהובה, תחבא את זו, תחבא את זו. זמזם אחת לשנייה, הנה, זמזום, שנייה, שקט. זה היתרון הגדול של קודם כל לבנות את התרשים זרימה, כי הוא גם מראה לי את כל התהליך, איך הוא זורם, וגם כשאני בא לכתוב את הקוד, אני פשוט מתרגם כל צורה לפי הסדר של החיצים פה. אז כדי לסכם, אז אני ממליץ ככה, לרשום את תיאור המערכת בנקודות, תחשבו על זה כאילו שזה הוראות הפעלה למשתמש של המערכת. אתה אומר לו, תלחץ פה, אם זה ככה תעשה ככה, אם זה ככה תעשה ככה. אפשר למספר את השלבים, ואפשר גם להגיד לו שאם הנורה האדומה מהבהבת, לך לסעיף 7, ואז בסעיף 7 כתוב מה לעשות הלאה, ואצלכם בתרשים זה יהיה חץ מתאים. אחרי שיש לנו את התיאור המילולי מופרד בשורות מאוד פשוטות, מתרגמים כל שורה בתיאור לצורה בתרשים זרימה, וכותבים בתוך הצורה תיאור מילולי של מה השורה הזו מבצעת. אחר כך אנחנו לוקחים את התרשים זרימה ומתרגמים כל צורה לשורת קוד אחת או יותר בהתאם למה שכתוב לי שם. יש לשים לב שבתנאים שיש לי if, לאיזה כיוון החצים ממשיכים, ולפי זה אני ממקם את הסוגריים בקוד שלי. זאת אומרת, אם יש לי חץ שהולך מהכן, זה מה שיבוא בסוגריים מיד אחרי ה-if. ואם יש לי חץ שהולך ללא, זה יהיה ב-else או ב-else-if או בכל פטנט אחר. כמו שאמרנו, אם יש לי תנאים עם ריבוי מצבים, כמו שהיה לי פה, שלושה תחומי מדידה, או למשל אם יש לי חיישן אור שיש לו שלוש רמות אור או ארבע רמות אור, שהוא עושה דברים שונים ברמות השונות, מומלץ להשתמש ב-else-if לכל רמה בנפרד, וה-else-if אפשר לבנות אותו כתנאי משוכלל עם פעולות end or, או על ידי חשיבה נכונה אפשר לעשות את זה גם טיפה אחרת ולעשות את הביטוי פשוט יותר, אבל לא בסרטון הזה. וראינו שהתהליך הזה מאפשר לנו במקום לחשוב על התוכנה כולה ביחד כמה היא מסובכת, להסתכל רק על כל צורה בתרשים, וזה 2-3 שורות קוד מתאימות, וכל היתר כבר מסתדר מעצמו. זה הכל, תודה רבה לכם, מקווה שהסרטון עזר לכם, נתראה בסרטון הבא.